היום לפני 10 שנים בדיוק ברצלונה הייתה בבור הכי עמוק שהייתה יכולה לדמיין. 3 הפסדים רצופים בליגה מחקו פער של 9 נקודות, ובדיוק כמו היום הודחנו בצורה כואבת ברבע גמר ליגת האלופות על ידי אתלטיקו מדריד. כולם בספרד אמרו שזה נגמר, שהיה מסן ומורים, שאין יותר כוח והאליפות הזו רשומה של מדריד. הגענו למגרש של דפור, למשחק של להיות או לכתוב. שהעולם כולו מחכה לראות אותנו נופלים. אבל אז, במגרש הרזר המקולל, המפלצת התעוררה. זה לא היה סתם ניצחון, זה היה טבח, 8-0 היסטורי שהשתיק מדינה שלמה. לואיס סוארס נתן את תופעת חייו עם 4 גולים ו3 בישולים במשחק חוץ אחד. הניצחון הזה לא רק נתן לנו 3 נקודות, הוא החזיר לנו את האמונה והביא לנו בסוף העונה דאבל היסטורי, גם אליפות וגם גביע. והיום, לאחר 8 שנים רציפות, דפו, מועמדת לעלות לליגה הראשונה. מה אתם אומרים? ההיסטוריה חוזרת?